שלום, ואני אומר לכם פרסם יפה. אני קודם מעלים את המטפחת ואז אני מעביר אותה. טוב, הנה מטפחת רגילה, אין לי כלום בידיים. אני מתקפל למטפחת ונשים את זה. אני אעדק את זה ככה, ככה מבלידה קצת אני אביא. 1, 2, 3. איפה המטפחת? מה מתנדב, גם הייתי עושה איתו, אבל אין לי פה. טוב, אז אני אקרא אותו. אני עכשיו אנסה להעלים. הנה, עדיין שלי הכל. עכשיו אנסה להעלים. אני עושה ככה כמו שרציתי בהתחלה. 1. כן, מה זה? ככה? רגע, מי עושה איתו? אתם יכולים לראות שאין יותר חוקרים. דרך לי הכל, הנה, יורד. אין לי חוקים, אין לי כלום. אין פה משהו לומר למטה, אין כלום. טוב, אז זה הקטע שלי. אם יהיה פה 20 צפיות, אני אלמד את הקטע. אני מאוד שווה. טוב, תודה שצפיתם, ביי.